guys. Day one here in Ben Gurion Airport. We lost our luggage. Everybody's rubbing me today. Yeah, man. No one rubbed me. Ah, man. פותח חלון, השם השמח, חייך את חייך לגב. ספר של קפה, תמיד לבוש יפה. במרפסת תופס את כל הרוח מהים. ריזה. אין לי סיבה לכעוס, אז אני צוחק הרבה. יש לך סיבה לחייך. מסתכל על החצי המלא, אז אני לא מתפלא גם כשיגידו ש... We just learned that this does not mean peace, so... This is peace. So from now on, we're gonna do this. Peace. אין לנו איביזה, אין הרבה בביזה, אבל יש את הבריזה של אלה והכינרת. אז אם אתה מרגיש שחק, תתארגן על אותו ועל בגד לך. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. הבנות פה, אין על הבנות פה, כל אחת בצבע בונה איזה שזופות פה, כמה הן שוטות פה, כמה הן שוטות פה, עולות המעלות אז הבנות עולות לאות פה, מהחול של הנגב ועד החרמון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון, שבת בדשא על האיצטדיון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון, אלכוהול מרוסיה, אוכל מרוקאי, כינור אשכנזים טיפה טינה ניי ניי, גם אם היא בחוץ זה נראה על הפנים, וואלק לא מתלוננים. אין לנו איביזה, אין הרבה בביזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכינרת. אז אם אתה מרגיש שחה, תתארגן על אוטו ועל בגד ים. אין עוד קיץ קטה במדינה אחרת. אז בואו נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים.